תקשיבו, אני רוצה להציע לרוני. אתם לא מתלהבים מזה שאני רוצה להציע לרוני? קודם תגיד מה אתה הולך להציע לה. אתמול בקניון הציעו לי את הדבר הזה שחותך את הגזר. יו, אתה הולך להציע לרוני את הדבר הזה שחותך את הגזר? איזה תותח. מלך, מלך. אני רוצה להציע לה להתחתן איתי. לא! תכננתי הצעה ממש רומנטית עם בלונים ופרחים. הרצל. נראה לך שהילל הולך להציע נישואין לרוני? נראה לך שאכפת לי? אכפת לי. טוב, אם זה כן אכפת לך, אז אני יודע מה צריך לעשות בשביל לעצור את זה. אבל אני אומר לך שלא אכפת לי. ברור, אבל אם נגיד סתם היפותטית, כן אכפת לך, אז אני יודע מה צריך לעשות. אומר לך שלא אכפת לי, תפסיק להיות קרצייה, לא אכפת לי. אבל אם כן היה אכפת לו לבן אדם, מה הוא צריך לעשות בשביל לעצור את זה, אתה יודע, איך אמרת? היפופוטמית? היפותטית. טפטפית? אז מה שאתה צריך לעשות. לא רוצה לשמוע, לא אכפת לי, מה אתה לא מבין? שיעשו מה שהם רוצים. שיציע לה שתגיד כן, ושיחיו באושר ואושר תחת חופה וגירושין. קידושין. לא אכפת לי! כתוב פה, 76% מהגברים, אחרי 10 שנות נישואים, יש להם ים של שעבה באוזניים. מנסה להיות רומנטי בדייט הראשון, מביא לך נר, אחרי 10 שנים יש לו מפעל לייצור נרות באוזניים. מי? זה שיצא לך להתחתן איתו. מי מציע להתחתן איתו? אני לא יודע, אני סתם אומר, בצורה היפופוטמית. היפותטית? כן, זה. גם כתוב פה שכל זוג שני מתגרש. הרצל, די, אתה מפריע לספור, לא? לא, אני עוזר לך לספור, הנה, תראי. לא התגרשו, התגרשו. לא התגרשו, התגרשו. אין צורך בפרח, אתם תתגרשו. נו, הרצל, די, אני אעשה טעות בגללך. לא, אני עוזר לך לא לעשות טעות. חתונה זאת הטעות הכי גדולה שיש. די, הרצל, די, אני לא רוצה לשמוע על חתונה יותר. מעולה. זה בדיוק מה שרציתי.